שאלות נפוצות. תיירים זה עם שיש לו בדרך כלל בנק של שאלות ידועות מראש. עם השאלות האלו אפשר להסתדר מצוין, בתנאי שגם מבינים את התשובה כמובן. נתחיל. מכיוון שאנחנו לא פריירים והבאנו כסף וכוונות קנייה מראש, השאלה הכי נפוצה היא, כמה זה עולה? 这个多少钱? 这个多少钱? אבל באנו גם לטייל. אפשר ללכת לשם ברגל או צריך אוטובוס? מה המרחק ל? 离这儿多远? 离这儿多远? אני אספיק? מתי פותחים? 几点开门? 几点开门? מתי סוגרים? 几点关门? 几点关门? מישהו כאן יכול להיות נחמד ולומר לי, מה השעה? 几点了? 几点了? אוי, אף פעם לא ראיתי דבר כזה מעניין. מה זה? 这是什么? 这是什么? כשלא מסתדרים לבד, תמיד אפשר לשאול מישהו, אתה יכול להגיד לי? 请问. הנה עוד פתיח לשאלת בקשה שימושית. אפשר לקבל בבקשה? אתם יודעים, למשל, תפריט או חשבונית או כל דבר אחר שבא לי. אפשר לקבל בבקשה? 我想要. 可以吗? 我想要可以吗? זה לא מה שאני מחפשת. אני יודעת מה אני צריכה. יש לכם אולי... 这儿有没有? 这儿有没有? יש פה משהו יפה בחלון הראווה. תוכלי להראות לי אותו בבקשה? תוכל להראות לי בבקשה? 能拿给我看看吗? 能拿给我看看吗? רגע, הלכתי קצת לאיבוד. מה זה פה? איפה אני? אשאל מישהו, סליחה, איפה אני נמצאת? איפה אני נמצאת? 这是什么地方? 这是什么地方? כתובה כאן מילה שאני לא מבינה. מה פירוש המילה הזאת? מה פירוש? מה זה אומר? 这是什么意思? חשבתי שילך לי יותר בקלות, אבל הסתבכתי קצת, קשה לי להתמצא. אבקש עזרה. סלחי לי, האם תוכלי לעזור לי בבקשה? או האם תוכל לעזור לי בבקשה? 能帮我一下吗? 能帮我一下吗? מישהו כאן שם לב שאני קצת מבולבלת, והוא דווקא הקדים אותי והציע עזרה. אפשר לעזור לך? אגב, גם בחנויות נוטים לתת שירות עם אותה הצעה בדיוק. אפשר לעזור לך? 需要帮忙吗?